גן זה מספר, סליחה, באשדוד מספר 16 עובד לשער. זריקה של 27. זריקה של 20. אשדוד בצבע שחור. זריקה של מספר 14, המגן. Thank you.
בדקה של 3, גול של מספר 15. Thank you.
שתי דקות, המספר 8, אשדוד. שלוש.
של מספר 3. Thank you.
מספר 5 זורק את הפנדל. תוצאה 10-9 לאשדוד.
דקות למספר 11 המדגן. אבל לא גול כנראה.